מה שלא אמרת את במקומו. מה את אמרת? אני לא שומעת, מה את אמרת לי? מה שלא אמרת את במקום אבא. אם אני מצטערת, אני לא התכוונת. אמא. אני רוצה שתקחי את הדברים שאפת לכם מפה. מאז שאבא מת. מה, תשתקי? כל מה שמעניין אותך זה לישון בשקט. את רוצה שמשהו יהיה בסדר. מה קרה לך בשיער, שאלת? מה את עושה, מה אלי? אני לא מכירה אותך יותר. מה, לאן את הולכת? רחוק ממכם. מה, חכי שנייה. שנייה, אני... סע לבית חולים, תנסה לדבר לאח שלך כמו אבא, אולי זה יעבוד עליו. מה בית חולים? על מה את מדברת? תעזוב אותי, בסדר?